ועכשיו, גבירותיי ורבותיי... ארכיאולוג הזמר העברי... אמיץ ומדופלם. מייסד הדודיפדיה. תמיד דעתן, תמיד ידען, ותמיד בחושר, גבירותיי ורבותיי. דודי! בתימר! ניר שמואלי מפזר פה פרחים. והוא מגיע. שלום לך, דודי פטימר, במצב. בסדר, בסדר. האמת שנהניתי לשמוע את דיאנה רוס מהסופרים, מת על השיר הזה. כן, האמת בטעות, אני רציתי לשים את פיל קולינס ויצא לנו דיאנה רוס, התגנבה. מעולה, מעולה. יצא טוב בסוף, אתה אומר. כן. תגיד, מה קורה, מה העניינים? יש לך איזה שירים, שמשהו, יש לך משהו לספר לנו? מעניין. האמת שבחג ניצלתי את החג כדי, אתה יודע, לעבור קצת על ההקלטות הנדירות וכו', ומצאתי כמה הקטיות שבעתיד אני נחשף אותם פה. אבל היום אני רוצה לדבר על משהו שמאוד חשוב. אסתר גמליאלית. גמליאלית הייתה באמת אחת הכוכבות הגדולות בישראל בשנות ה-30 וה-40, השנים הראשונות של הזמר העברי, לצד ברכת ספירה כמובן, ואני מרגיש שהיא לא תוכל להערכה הראויה, והחלטתי להקדיש את הפינה, כי ביום ראשון מציינים עשור לפטירתה, זו הזדמנות נהדרת. אבל לפני כן אני רוצה שנשמע שיר שלה, שיר שהוא קלאסיקה, והרבה אומן ישראלי כמעט שלא ביצע אותו, אבל לא יודעים שזאת אסתר גמליאלית כמעט. שני שושנים, שזו באמת אחת הקלאסיקות היפות בזמר העברי, יעקב אורלנד כתב, מרדכי זעירא הלחין, שאגב, השיר הזה נכתב בצורה הכי מגניבה, ישבו בקסית, בתל אביב, עם אנשים שלהם, איזו מישהי מוכרת פרחים עברה ככה, והם קנו ממנה את השושנים, אחד מרדכי לאשתו ואורלנד לאשתו, ועל המקום נולד השיר, זה מגניב ככה ליצור שיר, אתה יודע, בהשראת בוחרת פרחים, על המקום בבית קפה. מאוד רומנטי. אז חשבתי שנשמע... יאללה, נשמע אותו? כן. וואו, זה יפה. השיר לחירתי פנושן, השיר לחמר השושן, היום מאוד יפה, מאוד עדין, איזה שירה יפה היה. רק אני אצלן שאם ההקלטה קצת ירודה זה כי ההקלטה משנות ה-40, ואתה יודע, בשנים ההן. נראה לי שהקהל ששומע אותנו, הוא יודע שאנחנו גם משמיעים מדי פעם שירים מאוד ישנים שהם מתקליט, ואני חושב שמי שנשאר איתנו יודע את זה. כבר בשעה הקודמת השמעתי דברים חורקים מאיזה תקליט, אבל כשאני אוהב שיר אז אני רוצה אותו, לא אכפת לי איך. האמת שזה מגניב, אני אוהב את הרעש של התקליט. אני עכשיו מנסה, בזמן שאנחנו מדברים, יש שיר שבו אומרים ואסתר גמליאלית, אני לא יודע איזה שיר זה. שיר חדש, שיר מהאתיז נניח. וואלה, מוזר, גילית לי, נתת אתגר. אני מנסה לחפש עכשיו, תוך כדי שאנחנו מדברים. מדהים, אז בינתיים לספר שהיא נולדה ב-1919 במצרים. ההורים שלה היו בדרך מתימן לישראל, ובמצרים, בתחנה שם היא נולדה. ישר בגיל שנה עלתה עם המשפחה לכרם התימנים, ששם באמת הכרם זאת בירת המוזיקה של השנים ההן. אפילו אלתרמן ווילנסקי כתבו מעל 40 שירים בהשראת גנדות תימן בשל הישיבות בכרם. כבר כנערה בגיל 16 הצטרפה ללהקת בלט וככבה בתיאטרון,
אז התיאטרון זה היה הטלוויזיה של אותן, מרכז הבידור, לא היה משהו אחר. ברור. והיא וברכה צפירה, מאוחר יותר גם שושנה דמרי וחנה ארוני, כיכבו בתיאטרון המטטה, תיאטרון סטירי, אחרי זה גם היה דור אמי, לילה לא וכו'. ושם בעצם נשאר השירים שאנחנו מכירים באמת, שהפכו לקלאסיקות, אבל היא המבצעת המקורית, כמו גדליה רבע איש, שיותר ידוע בביצוע בשם למרחקים. הטנדר נוסע, שיר ענק, אלי מלך. שירים שאחר כך, שאנחנו חושבים שהם במקור של שושנה דמרי, הם היו כבר של אסתר גמליאלית לפני זה? כן, של אסתר גמליאלית ובחרם תימן. ואודי חמודי ורינה, אני אוהב את השמיים. היא ויעקב טימן היו צמד ששרו בתיאטרון הרבה דואטים, אז את בחרם תימן הם שרו ביחד גם, ואת רינה הם שרו ביחד. ומה שכן, בגיל, נציין שבשנת 39, כשהייתה בת 20, היא נישאה לאביגדור יוסיפון. הוא היה אחד באמת, אחד מהשומרים העבריים המיתולוגיים בארץ, ולאט לאט היא קצת התמקדה במשפחה, קצת הרבה, התמקדה במשפחה והורידה את ההילוך בקריירה. היא פרשה מהופעות בגיל 22, לאורך השני, פה ושם היא התארחה, אתה יודע, פה במופעים, פה שם במופעים, פה להקלטות, אבל לא היה באמת זה. ויש קליפ מדהים שלה ביוטיוב, שאני ממליץ לראות שהיא ויורם גאון מבטאים את הלעיתים שלה ככה בשנות ה-80 משהו, ממש ממש שובה לב. היא דודה של עדנה גורן, אחת מהזמרות באמת האהובות עליי, ואני מניח שיהיה גם על רבים המאזינים. והיא נפטרה ב-2012 ברמת ישי. אני בחרתי שאנחנו, אגב, מצאת את מה שחיפשת? לא, לא מצאתי, אבל זה מטריד אותי. זה כאילו אומרים, זה אמור להיות דדה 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 דדה, ואסתר גם ליאלית. אז וזה באיזה שיר, באיזה ראפ, באיזה להקה צבאית, באיזה משהו, כאילו... מעניין, נברר אחרי השיחה. אז בחרתי שנסיים עם מחרוזת שלה, מחרוזת קצרה כמובן, של שני הלעיתים הגדולים שלה משנות ה-30, גדליה רבע איש ובחרם תימן, שזה קטע כי בחרם תימן נכתב, אמרתי בקרם ולא בחרם, אבל לא נורא, נכתב על ידי אלתרמן, גם גדליה רבע איש. עכשיו עשו עליך חרם, כל מי שלא אומר קרם. כן. אגב, יש, אני זוכר שאיזה זמת, אני לא זוכר מי באמת, ביצעה בקרן תימן את השיר, והייתה צריכה להקליט מחדש, כי העירו לה על זה. אתה מבין? כן. אבל לא, אבל השיר הזה, האמת, הוא במקור הוא למולדתי, של זהירה. ואיך וילנסקי נכנס, הוא הכניס את הקטע של אל תפחדי תמר. אל תפחדי מיריה, תמר, כן, כבר בלתי עם עולה ארצ'יק. אללה תצאי מיריה, מסתובבת בעולה. כן, כן, כן. אז זה הקטע, זה הלחן של וילנסקי, כל השאר של זהירה, אז הם שותפים ללחן הזה. קטע מעניין, אז בוא נשמע את המחרוזת הזאת ככה לזכרה של אסתר גמליאלית. זכרה לברכה, זמרת נפלאה ומופלאה. תודה רבה לך, דודי פטימר. תודה, קובי, שבת שלום. שבת שלום, חג שמח. כרם סימן ירח שעת רוח צחה נושבת ואנוכי בשמלת שבת על מפתני יושבת יבוא חתני צעיר ביפה עיניים אשיר לו אני והוא ימחק כפיים רק משי יקר ותנגני על הרדיו תאכלי פסוקים ומזמורים את השמירים ושניים הם מתוקים את בחקת תמיעים
שוטי שוטי אוניה מרענה לשמוע את זה רק עם פסנתר, נכון? זה עם כאיכות מאוד קשה, אני לא יודע. מה שלומכם אתם מאזינים יקרים? הכל בסדר? שיר האוניה